אהלן לכולם, ברוכים הבאים לערוץ. היום חזרתי לביוב הזה שדקתי בו פעם שעברה, לתעלות ניקוז. לא כי התגעגעתי לסירחון, בעיקר בגלל מה שראיתי ואותו דק שברח לי. אני באתי לסגור איתו חשבון, אני מקווה שהוא יהיה פה. זהו, להזכיר, פעם שעברה היו פה בורים ענקיים, קרפיונים ענקיים, ספמנונים ענקיים, ואני רוצה אותם. זה השאיר בי טעם טוב, וזהו, אני רוצה לתפוס אותם. אני רוצה לסגור חשבון עם המפלצת האיש שקרא לי חוט. אז היום, לפני שאני אתחיל לדוג ולפני שאני בכלל אפתח חכה, אני קודם כל הכנתי את הריסוס. פעם שעברה דקתי שעה בז'רז'ור, לא היה כלום, זרקתי פיתות על המים, לא היה כלום. רק אחרי שריססתי, פתאום כמה דקות אחרי התחיל האקשן. אז היום הבאתי פה שאריות של מצות, לחם ופיתות, וזהו. ולפני שאני בכלל פותח את הציוד, אני קודם כל מכין את השטח. אני אדאג שהדגים יבואו לפה. שוב, אני תמיד מסביר, כי תמיד מצטרפים חדשים לראות את הסרטונים. אז הריסוס הזה שאני עושה, הוא נמשוך את הדגים, ליצור איזושהי עננה בנקודה מסוימת שאני בוחר אותה, ששם יהיה טעם וריח, ולמשוך את כל הדגים שיש מסביב, שיבואו רק לנקודה הזו. וכשהם יגיעו לשם, אני לא אצטרך לחפש אותם בשאר המקומות, ולא לכל מקום אני מגיע. וברגע שהם יהיו שם, אז אני אזרוק את הפיתיון שלי לשם, את הבוס עם הקרס והפיתיון, ושם נתפוס אותם. צריך תמיד לדאוג להאכלה, תמיד שיהיה פה עננה של ריח, שהם ידעו לבוא לפה. רק ככה זה יעבוד. אוקיי, זרקתי 3 קובות לשם, ונקווה שזה יעשה את העבודה. וזהו. אז חברים, אם עדיין לא רשומים לערוץ, תרשמו לערוץ, תנו לייק, תנו בפעמון. שיהיה לנו אחלה יום, שתהיה לכם צפייה מהנה. שמתי בצק מסטיק, קמח ומים בלבד. בצק מסטיק נקרא כך בגלל שהוא דביק, כמו מסטיק, יושב טוב על הקרס. יאללה, בהצלחה. האמת שהיום חם מאוד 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 מאוד. אנחנו על 36 מעלות. לצערי לא יכולתי להגיע לכאן מוקדם בשעה נורמלית. הגעתי לכאן בצהריים, השעה עכשיו 12:30. 36 מעלות. בשעה הקרובה זה אמור לעלות ל-39. חם. בואו נראה, המצוף זז. נו, יהיה לנו ספתח בשידור חי. הופה, מה זה? אוי, זה בור יפה. אוי, ברח. וואי, זה בורי ענק. וואי, איזה בורי ענק ברח לי, יאללה. בורי ענק ושמן.
אני מקווה שלא יבוא איזה צו, לא בא לי עליהם. פעם שעברה היו לי 2. המצוף זז. אני אתן לו עוד שניונת. הופה, הופה. הופה, מגבון ארסי. חזרנו למגבונים. איזה בלו גדול. או. זז עכשיו בעיקר בגלל הרוח, אבל רגע. הופה. טוב, אז יש דג. העיקר שיש. אני מקווה שזה לא עוד פעם האטרף של המושטי, מה שהיה לי פעם שעברה, שזה לא נגמר, אבל זה כיף. העיקר שיש. בימושט חמוד. וגם פעם שעברה זה הדגים פה, אתה שם אותם חוזרים לבד. תענוג. איי. זה יפה דווקא. הופ. הופה. אתה מפריע באמצע ריסוס. זה כבר מושט יפה. מכובדת. איזה כיף. יפה אתה. איזה כיף. ביי, תודה שבאת. אל תשכח להירשם לערוץ, כן? לתת לייק, פעמון. עוד מושט. זהו, הלקה הגיע? לא שחררתי אותך קודם? עוד מושט. נקה של מושטים הגיע ממש. אני זורק ותוך דקה כבר המצוף זז. טוב, אין תלונות. הייתי מעדיף למשהו גדול, ובורים או ספנון או קרפיון או לא משנה מה, משהו ענק, איזה פייט טוב. אבל זה עדיף מאשר להתבשל פה ב-36 מעלות ולא לתפוס כלום. אז תמיד להגיד תודה על מה שיש.
עוד מוס. ביי ביי. טוב, אז אני פותח עוד בוס, גם 6.30 מטר, וניקח אותו למקום אחר לגמרי. ככה גם להכפיל את הסיכוי שיתפס דג. מאוד מאוד חם עכשיו, 35-6 מעלות, ופשוט להגדיל את הסיכוי, כי כל דקה שעוברת אני מתבשל, אז אני רוצה לתפוס כמה שיותר דגים בפרק זמן קצר. וזהו, הלהקה של המושטים מתמקדה פה, וזה מה שיוצא לי. אני בורח טיפה הצידה. בואו נראה, מקווה שזה יעזור, מקווה שיהיה טוב. מעדכן. הופה. זמן לא היה לנו מושט. כן. טוב, זה עוד מושט יפה. בנחקה שפתחתי. עברה פה לוטריה יפהפייה. נבלה ממני. ונראה איפה היא תצא. טוב. יותר טוב שנבלה, שלא תתפס לי בקרס, למרות שזה פייט מטורף, אבל אין סיכוי לשחרר לה את הקרס וחבל לפגוע בה. טוב שהיא נבהלה ונקווה שהיא לא באזור. עשיתי עוד ריסוס קודם, התחילה תנועה כבר במים. נו, אוי. הופה. איזה משהו טוב. אוי. יוצאת לי מהתעלה. לא. וואי, יוצאת לי מהתעלה. תראו את המקל. לא. זה היה צפוי. וואי, הוא תפוס. אבל אני לקראת החוט, יאללה. טוב, זהו, סופית. תפוס פה בברזל הזה ופחדתי לא לקרוא את החוט. איזה באסה, יאללה, משהו טוב. נשבע לכם שעברה לי המחשבה בראש וללכת הביתה. ואם אני תפוס פה, זה חתיכת פח. מאחורי זה יש את הנחל הזה. פשוט משכה לי לשם, יאללה. וואי, איזה פספוס. אתם לא מבינים. תראו, תשחרר את החוט שנתפס פה. דפקתי גלבה לתוך המים. וואי, כמה שזה היה מפחיד. זה היה מפחיד, נשאבתי, הכל בוט, חלק. פשוט החלקתי לבפנים עם הציפורניים. תראו מה זה, ממש... יש פה בטון.
אני מנסה ולא מצליח לעלות, והרגל מחליקה לי על העיניים. למזלי היה פה איזה שפיץ בבטון, כנראה איזה גוש בבטון קטנצ'י, כזה דבר. בקצות האצבעות נתפסתי עליו והצלחתי לגרור את עצמי החוצה. זה היה מפחיד, ממש ממש מפחיד. איזה בוץ בס הזה, דורכים בבוץ הזה, הוא מה זה חלק והוא תובעני כזה, הוא נגיד תודה לאל שהכל בסדר. עכשיו אני מריח כמו ביוב. אני לא הצלחתי לראות מה זה היה. הוא משך מאוד מאוד חזק, פשוט עשה דיור על המקל, אבל מאחורי הקיר הזה, בתוך התעלה, על הקיר הזה יש איזושהי חתיכת פח שמראה כמה עומק, והחוט פשוט נכנס, היה איזה חריץ והחוט נכנס לבפנים. והנה עוד הפעם, נצור קצז. כן, זה בטח לא היית אתה, נכון? כן, נו, ביי ביי, אתה יודע לשחות? יפה. זהו, קיצור, תפסתי שם וידעתי שאם אני אמשוך חזק ואתן התנגדות, אני ידעתי שפשוט החוט יקרה לי, וניסיתי, ממש, היה שם על הלוח, ראיתי, הלוח עקום וחתוך, אז היה שם חתיכה כזאת, והחוט נכנסתי ממש ככה, וידעתי שאם הדג מושך לי חזק לשם, הוא קורע לי את החוט. אני ניסיתי איכשהו לגרום לחוט לצאת החוצה ולהביא את הפייט של הדג לפה, למקום נורמלי. אבל לא הלך. טוב, יאללה. נעדכן. אז שם איזה חוט. החוט הזה הגיע עכשיו. טוב. יש לנו עוד מושט. באמת שיש איזושהי מתקפת מושטים כרגע. טוב חברים, רקע הזריקה האחרונה, כרגיל, בין אם יהיה דג או לא, נסכם את היום הזה. איזה יום. יום חוויה באמת. הגעתי לכאן עם ציפיות גדולות בגלל מה שהיה בסרטון הקודם. באתי לסגור חשבון עם איזושהי מפלצת. כל היום לא הייתה פה תנועה, ממש מעט, אולי אחד פה אחד שם, איזושהי תנועה במים, לא כמו פעם שעברה. וזהו, היה איזשהו שלב שאמרתי אוקיי די, מיציתי, היום יום של מושטים, זהו, לא יהיה יותר. אז זהו, עברה לי מחשבה לעזור, ובדיוק המצוף התחיל לרדת, פייט מטורף. לא הספקתי לראות מה זה, גם לא הספקתי ממש להבין מה זה. יש מצב עכשיו שאני חושב על זה שזה אולי הלוטריה הזאת שהייתה פה במים. אין לי מושג. נתתי שם גלבה חבל על הזמן. יש פה חתיכת בור, ממש נפלתי והחלקתי פנימה וניסיתי לצאת ולא הצלחתי, וזה חלק בטירוף, פשוט ממש איזה 20 שניות ניסיתי והרגשתי שאני נשאר. לקחתי נשימה ואמרתי רגע, עם הציפורניים ממש תפסתי פה את הבטון, לא שיש במה, וחיפשתי עם הרגל איזשהו מקום שאני יכול להאחז. מצאתי גרד קטן של הבטון, וממש עליו בקצות האצבעות הצלחתי לצאת. תקשיבו, מפחיד בטירוף. אני מניח שיש פה כמה מטרים טובים, אולי 2-3 מטר עומק, אין לי מושג מה קורה פה.
אני עד הנפילה הזו הייתי בטוח שיש פה 20 סנטים עומק, אבל כמו שאתם רואים המים הגיעו לי עד לפה, וזה מה שאני עוד לא נכנסתי פנימה, כן? זה עוד מה שהצלחתי עם הציפורניים לא להחליק יותר מדי. אז אני לא מבין מה קורה פה. יכול להיות שיש 20 סנטימטר עומק בגלל הבוץ הזה, אבל כשעומדים על הבוץ אז זה פשוט עמוק מאוד. זהו, הרבה מזל. כמו שאתם רואים, לטבוע בתעלות ביוב של המדינה לא הכי נעים, גם אין מי שיבוא ויחלץ. זהו, יום עוצמתי. לא הצלחתי לסגור חשבון עם המפלצת של פעם שעברה. נהפוך הוא, הנה המצוף זז לי. פתחתי חשבון עם עוד מפלצת, אני לא יודע אם זו אותה אחת. אז תודה רבה שצפיתם. אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק, גלינג לפעמון. וזהו, כיף, תענוג. שיהיה לכם אחלה יום.